שלום, כאן חנוך מסור למודל אילוסטרטור. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום איך מציירים מעצבי אופניים כלי הנקודות. אנחנו בעצם מלמדים סטודנטים אונליין אחד על אחד עם התחברות של המורה למחשב הפרטי שלכם, מדבר איתכם במיקרופון ואוזניות, שולט לכם על העכבר, ובעצם בצורה מאוד פשוטה מלמד אתכם את תוכנת אילוסטרטור לעיצוב אופנה. אז בואו נתחיל. מה שבעצם אני רוצה לעשות זה לדבר על כלי הנקודות. פה הוא כלי החמישי מלמעלה, אני אציא אותו לחיצה ארוכה, טיר אוף, ובעצם אני אראה לכם את השימוש שמעצבי אופנה עושים איתו. הכלי הזה בעצם מחולק לארבעה מצבים: כלי היצירת נקודות, כלי הוספת נקודות, כלי החסרת נקודות וכלי עריכת נקודות. הכלי הזה בעצם מאפשר למעצב אופנה לצייר כל קולקציית אופנה או תיק מוצר או איור טכני שבעצם אתם צריכים להגיש. אז אני אראה לכם סקיצה מאוד קטנה איך לעבוד עם הכלי הזה. אז בואו נתחיל. הראשון זה הפנטול, איתו בעצם אני מקליק בין הקלקה להקלקה, אני בעצם יוצר לי מקטעים וקווים. אם אני אלך לתחילת המסלול אני אקבל איזה אישור של עיגול קטן, וככה אני יכול לסגור את המסלול שלי. אז בואו נראה, יש לנו פה חץ שחור שאיתו בעצם אני יכול להגדיל את הכלי שלי, ויצרתי איזשהו מסלול מסוים. בואו נראה מה אני עוד יכול לעשות כאן עם הכלי הזה. יש לי פה את כלי הוספת נקודות, איתו בעצם אני יכול להוסיף נקודה על מסלול קיים, ועם חץ הלבן אני יכול בעצם למשוך מבחוץ ולערוך לי את הקו הזה. הכלי הנקודות השלישי, זה כלי החסרת נקודות, איתו בעצם אני יכול להחסיר כל נקודה שהיא לא נחוצה לי בקובץ. ועם כלי אחרון בעצם אני יכול לעגל כל נקודה שאני רק רוצה במשיכה. יכול בעצם לכוונן ולערוך כל צורה שאני רק רוצה. אז זה ככה בצורה כללית על הכלים האלה, אבל בואו נראה לכם איזשהו משהו אחר. בואו נגיד ואני רוצה לצייר לי איזשהו כוכב, אני אקח לי פה איזשהו כוכב, אנחנו בעצם נעגל את הפינות שלו ונכין בהחלט משהו נחמד איתו, ככה ששווה לכם להישאר בסרטון הזה. אז בואו נראה. אני הולך פה לכלי של הקונברט, והוא בעצם יעגל לי כל מקום שאני אגע בו. אני מקליק על הנקודה, צריכים להיות מאוד מאוד זהירים ולמשוך. אם אני לא אקליק על הנקודה, ראינו את זה קודם, הוא יביא לי בעצם התראה שהוא לא יכול לעבוד על משטחים ריקים, אך ורק על נקודות שאתם בניתם או שהוא מביא לכם. אז אני אבוא לכאן, וגם פה בהקלקה ומשיכה אני אמשוך, גם פה אני אמשוך בצורה זהירה ובצורה עדינה. אני עושה את זה מהר כי אני מדגים את זה הרבה למצבי אופנה, וגם פה אני בעצם אמשוך. אז קיבלנו פרח קטן, אני יכול גם בעצם ליצור אותו בצורה ידנית על ידי ציור הסקיצה. אני חוזר לכלי הנקודות שלי ובעצם אני יכול להקליק איתו ולעגל, להקליק ולעגל תוך כדי משיכה. אני יכול לעשות איזה סקיצה שרק אתם רוצים, אני יכול לצייר איתו, וכל מה שאתם רק רוצים אפשר לצייר עם הכלי הזה. אני אבוא לפה ואני אסגור אותו. הנה מקרה קלאסי למצב שבעצם אנחנו צריכים לעגל צורה, אבל על ידי משיכה עם החץ הלבן אנחנו לא יכולים לעגל את זה, כי זה בעצם צורה זוויתית. אז אנחנו יודעים שהכלי הקונברט הוא בעצם יעגל לכם כל מקום זוויתי לעגול על ידי משיכה עם כלי הנקודות. אז בואו נחזור. אז אנחנו יצרנו בעצם איזשהו פרח מאוד מאוד חמוד, ואיתו בעצם אני אנסה לעשות משהו אחר. אני אבחר את הפרח שלי ואני אבוא לחלון של הסוואצ'ס, ואיתן פה איזשהו צבע. על זה אנחנו נוכל לדבר בהחלט בהמשך, איך מתאימים צבעים, איך מוסיפים עוד צבעים ולא להיות מוגבלים מהחלון שאילוסטרטור מביאה לכם. את החלון הסוואצ'ס, אם אתם לא רואים אותו פה, אתם יכולים ללכת לווינדוס וסוואצ'ס, יש לכם פה חלון שנקרא ווינדוס סוואצ'ס. והנה הפרח שלי, אני אבוא ואני אעשה לו פקודת העתק העתק והדבק על, פשוט פקודה מאוד מאוד פשוטה ובעצם תאפשר לי לקבל שתי צורות. אז אני אלך כאן לאדיט ולקופי, אני אלך לאדיט וכאן פייסט אין פרונט, ואני אוכל להקטין אותו בצורה מאוד מאוד יפה כלפי הסנטר. ניתן לו כאן איזשהו צבע אחר, אני יכול להקטין אותו לגמרי מאוד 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 קטן, ואת הפרח הזה שיצרתי אני אזרוק אותו לכאן לסוואצ'ס. אז הוא יושב לי פה. בואו נעשה עכשיו איזושהי צורה אחרת ונראה איך אנחנו בעצם מציירים. סתם דוגמה, נלך לכלי החלון, כלי הנקודות שמקודם הראיתי לכם אותו, ואני אצייר לי פה סתם איזשהו סקיצה חמודה.
לא משנה איזה כרגע, ואני אסגור אותו, יעגל אותו עם כלי הקונברט, ועכשיו בעצם מה שאני צריך לעשות זה להכיל פה בסקיצה שיצרתי את הצבע. במקום צבע בתוכנה, סליחה, אני צריך לבחור את זה קודם, במקום צבע אני פשוט אבחר כאן את הכלי של המילוי שמקודם יצרתי, את הפרחים. אז בעצם אנחנו יכולים ליצור כל דבר. אם אנחנו רוצים בעצם להעלים את הקו שמלווה אותי, אני פשוט יכול לבחור אותו, לבקש שהסטרוק שלי הליין יהיה למעלה, ואני אגיד לו כנן. עכשיו, גם הוא לא עושה לנו, לא בחרתי, עבדתי יותר מדי מהר, ואני אגיד לו כנן. עכשיו, בוא נגיד ואנחנו רוצים בעצם לצורה הזאת שיצרתי, ליצור לרקע שזה יישב על הרקע, בעצם אדום, חום או כל צבע אחר שתבחרו. שוב פעם, מה שאני אעשה, אני אבחר אותו ואני אגיד לו כאן edit copy, ושוב פעם אני אדביק אותו בעצם על עצמו, ואני אתן לו במילוי שלו פה למעלה, צבע נגיד אדום או חום או לא משנה מה. הוא יושב לי בעצם כרגע על כל הגרפיקה. מה שבעצם אני אעשה, אני אגיד לו לך אחורה, object, arrange ו-send to back, בעצם יושב לי אחורה. עד כאן חנוך מהסולו לימודי אילוסטרטור. יש לנו קורסים מיוחדים לעיצוב אופנה ממוחשב, עיצוב קולקציות, עיצוב והכנת תיק מוצר, פנטונים ועוד דברים, וכמובן שאתם מוזמנים לצפות בסרטונים שלי הנוספים על פוטושופ על אילוסטרטור. שלכם המשך יום טוב, תקליקו בלינק מתחת לסרטון, יש שם את הקישור לאתר שלנו, תוכלי בעצם לראות מה לומדים מעיצוב אופנה בקורס אילוסטרטור לעיצוב דיגיטלי. שלכם המשך יום טוב, תודה רבה שצפיתם בי. שלום, כאן חנוך מסול לימודי אילוסטרטור. אנחנו בעצם מעבירים קורסים מיוחדים למעצבי אופנה לאיור וציור דיגיטלי, איור וציור טכני והכנת קולקציות ממוחשבות לתיק מוצר. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום, איך אנחנו מציירים הכלי הזה ואיך אנחנו בעצם בונים אותו. אחד הכלים החשובים למעצבי אופנה הוא באמת כלי הנקודות, שאתם צריכים בעצם להביע שליטה איתו מלאה. ובואו נראה מה אני יכול לעשות איתו. אני יכול בעצם לצייר מספר חלקים באילוסטרטור, ובעצם מה שנעשה, הכלי הראשון שלנו, כלי הפנטול, הוא בעצם בין הקלקה להקלקה, הוא יוצר לכם כל צורה שאתם רק תרצו. אני אבוא לפה ויסגור את הצורה שלי בעיגול. לאחר מכן אני יכול לבוא ולסמן כל נקודה שאני רוצה, ולהזיז אותה נגיד עם חץ הלבן, אם אני אקח את זה נגיד לפה. וימשוך אותו. יש לכם פה כל מיני כלים, אני אדבר על הכלים הבסיסיים ביותר בתוכנה. אז בוא נגיד סתם יצרנו איזשהו נגיד ריבוע פשוט, ואני סוגר אותו פה עם אישור של עיגול, ואני יכול עם הכלי השני להוסיף נקודה כאן לכל סיבה שאני רק רוצה. ועם כלי החץ הלבן באמת אני יכול לבוא ולמשוך את הנקודה נגיד לאזור הזה. אם דוגמה אני לא רוצה את הנקודה הזאת, ואני רוצה שהנקודה הזאת והנקודה הזאת בעצם יתחברו לי, יש לי פה כלי של מינוס, הוא בעצם מוחק נקודות מיותרות בסקיצה שלכם, ואז פשוט אני מתקרב לנקודה ולוחץ. אם אתם לא תתקרבו לנקודה כמו שצריך, הוא בעצם יגיד לכם שהוא לא יכול לעבוד על המסלול, כי אין לו מסלול בעצם. זה שלב ראשון. עוד כלי מאוד מאוד נחמד והכי שימושי בעיניי לפחות למעצבי אופנה, זה כלי בעצם ליצירת תנועה, יצירת עיגול באילוסטרטור. אז איך בעצם אני עובד איתו? קודם כל אתם חייבים לעבוד מאוד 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 קרוב לנקודה, וכדאי באמת להתקרב עם הכלי הזכוכית מגדלת. אני אבוא לכאן ובעצם במשיכה קלה אני אמשוך את הנקודה ויוציא את הידיות האלה. גם לפה אני אמשוך ויוציא את הידיות האלה. ובעצם קיבלנו כאן זווית כמורה. עכשיו, שוב פעם, גם זוויות בעצם עגולות אתם יכולים בעצם להעיף אותו אם אתם לא רוצים, כלי המינוס, ואנחנו אומרים לו, כאן, הנה, לא הייתי קרוב מאוד, אין בעיה, תשתגע לי, ואני מחקתי את זה. עכשיו, בוא נגיד, ואנחנו רוצים באמת לעשות איזושהי סקיצה מאוד מאוד רצינית, ולא סתם מה שעשיתי, וכדאי לכם להישאר לסוף הסרטון, כנראה משהו מאוד מאוד שימושי למעצבי אופנה. אז בוא נגיד, ואני עושה לי איזושהי סקיצה, נגיד, אני מתחיל פה, בונה לי פה איזושהי
זווית בציור, בא לפה גם כן, ופה מתחיל נגיד לרדת טיפה בסקיצה שלי, גם כן פה בניתי לי את הצורה הזאת. עכשיו בוא נגיד אם אנחנו רוצים גם לערוך את זה, אני אגדיל את זה קצת כדי באמת להראות לכם את הצורה שלי. עכשיו בוא נגיד ואני לא מרוצה מהסקיצה הזאת, גם ככה זה רק חצי ואז אנחנו צריכים לשכפל את זה ולקבל את כל הצורה המושלמת. אנחנו לא צריכים עוד ציירים כאלה גדולים, אבל אנחנו באמת צריכים לדעת איך לעבוד עם הכלים כדי לפחות לערוך את הציור שיהיה לנו לפי הסקיצה שאני רוצה. אז אני אשכפל את זה עם Alt עשיתי את השכפול, ובעצם אני אנסה להגיע פעם אחת לצורה X ופעם אחת לצורה Y. אז בואו נלך, עם החץ הלבן בעצם אני יכול לבוא ולסדר את כל האזור הזה, יכול לבוא לכאן ולמשוך את זה נגיד פנימה, וגם את זה אני יכול להגיד להוריד למעלה, לפיכה למטה, וגם את זה נגיד לפה. ועכשיו בעצם אני רוצה ליצור כימורה ואני מאוד מוגבל. למה? כי הנקודה הזאת היא בעצם עובדת ומשפיעה לי על האזורים האלה. מה שאני אעשה בעצם, אני אבוא לכלי הנקודות ויוסיף כאן נגיד נקודה. אני אבוא לפה ואוסיף נקודה. עכשיו מה שבעצם קורה, האזור הזה הוא בעצם בלתי תלוי. אפשר לעגל, אפשר להרים אותו למעלה טיפה. אפשר ממש לקבל משהו נחמד. ואת כל האזור הזה, עם החץ הלבן, אני יכול בעצם לבוא ולמשוך נגיד לפה. אם אני לא מרוצה מזה ואני רוצה שזה בעצם נגיד יהיה לי זוויתי, אני יכול עם הקונברט פשוט להקליק ובמש בחצי שנייה, הנה, קיבלנו את זה וגם את זה אני קיבלתי, ואת זה אני בעצם יכול נגיד להרים למעלה טיפה, הכלי החצי במקלדת וכל דבר, אפשר גם להוריד סרגלים לעבוד בצורה יותר מדויקת. עדיין אני עוד לא סיימתי, כי אני אישית לא מרוצה מכל מה שקיבלתי פה, ואני בא לנקודה הזאת, מסמן את זה עם החץ הלבן, בואו ניקח את הנקודה גם הזאת, נרים את זה טיפה למעלה, את זה גם כן אני אקח לפה, ואני אמשוך נגיד את זה טיפה יותר לפה. מה שקיבלנו בעצם זה כימור לכל הגרפיקה, ופה גם כן אני יכול לסדר את זה, להוריד את זה נגיד לפה, להקטין את זה אם אני רוצה ממש בצורה מקצועית. אז מה שקיבלנו בעצם זה את כל הצורה הזאת, עכשיו אנחנו בעצם צריכים לבצע את כל הסיבוב, את כל ההכפלה, כדי לקבל צורה ממש מקסימה. אז אני אבוא לכאן, אסמן את זה שוב פעם, יעשה לו מכה שימני, טרנספורם, ובעצם יצור לי איזשהו שכפול לכל הגרפיקה הזאת, ואני אקח את זה ויזיז את זה עם שיפט, שזה בעצם יזוז לי בקו ישר כל הסקיצה הזאת, אני יכול אפילו למשוך אותו עוד טיפה שמאלה, אנחנו גם נקטין את כל הגרפיקה עוד מעט, וזה בעצם מה שקיבלנו. עכשיו אני אבוא לאזורים האלה ויתחיל לעשות את כל החיבורים שלי. לדוגמה אני אתן פה פקודת join. סגר לי את זה. וגם פה אני אתן לו פקודת נגיד join או שאני אגיד לו average, תדביק את עצמך. ולאחר מכן אני אסגור אותו עם join. ואני יכול בעצם גם לבוא ולהחסיר את הנקודה הזאת בעצם כמיותרת. אז כל האזור הזה מפה לפה בעצם מקבל לי פרספקטיבה הרבה יותר ישרה. אז אני חיברתי אותו לא כדי שהוא יופיע, אלא כדי שיעלם לי, הנה הוא כבר מגיע, הנה. עכשיו גם האזור הזה, אם אנחנו בעצם מתקרבים לאזור הזה, אנחנו רואים שיש לנו פה את כל הדבר הזה, אז אנחנו בעצם רואים שיש פה כמה נקודות מיותרות, אנחנו יכולים להתקרב ולבצע פקודת Ctrl Y ולראות את כל הנקודות המיותרות שלי. לאחר מכן אני אבוא ואני פשוט אחסיר אותו, צריכים להיות מאוד מאוד זהירים, גם אצלי זה קורה לפעמים, הנה הוא ברוגז, מה נגיד לזה, הנה, הצלחנו. ואז בעצם אני יכול לבוא לחץ הלבן, לסמן את כל הסקיצה שלי, לבוא לקונברט, לבוא במשיכה, ופשוט לעגל לי אותו איך שאני רוצה, או סתם לעשות איזה משיכה ישרה, אני יכול להוריד את זה אפילו עוד טיפה למטה, והנה כבר זה נגמר, ממש אני מוריד את זה בצורה פרופורציונלית, חוזר למצב נורמל רגיל, ואני יכול להקטין ממש את כל הגרפיקה שלי עם שיפט. הנה, זה כבר נגמר. אפשר לצמצם את זה אפילו, אם זה יותר מדי בשבילכם. אפשר להרים את האזור הזה. כבר קיבלנו צורה יפה, אני אגדיל את זה בכוונה, כדי שנוכל לעשות עוד דברים. אז הנה, כבר זה נגמר, מבטיח לכם. עכשיו, מה שבעצם אני רוצה ליצור לי זה משהו חמוד, איזשהו פאטרן, משהו פרח, שלא ישעמם, נכון שזה איור טכני, אם אתם יותר צריכים את האיורים האלה, אבל בואו נעשה באמת דברים יותר יפים. אני אבוא ואני אצור לי כאן איזשהו נגיד כוכב חמוד, קטן, לא יותר מדי,
נבוא לפה, נעגל את הפינות שלו עם כלי הקונברט, כמו שראיתי לכם מקודם. אני עובד רחוק, אבל זה לא נכון לעבוד ככה באמת, צריכים לעבוד יותר קרוב לגרפיקה, אבל כדי לא לשעמם אתכם בסרטון, אני רוצה לעבוד יותר מהר, שלא תברחו לי. והנה, זה כבר מסתיים. לקחתי את זה, אני גם אתן לו איזשהו צבע. אני אעתיק אותו ואדביק אותו על עצמו. אקטין אותו טיפה, לא הרבה. אני חוזר, הסרטון הזה יותר מתאים לאנשים שיש להם רקע כלל באילוסטרטור, באמת רוצים לדעת איך עושים סקיצות, או לאנשים שרוצים לך להתרשם מה היכולות של התוכנה הזאת, אבל באמת תוכנה מקסימה למעצבי אופנה והשימושית ביותר. ניקח את כל זה, אני גם אקטין אותו קצת, ובעצם אני אזרוק אותו לכאן, והנה כל זה עכשיו בעצם מתמלא לי במה שהכנתי קודם. עכשיו, יש את הסקיצה. הכל נחמד והכל יפה. אנחנו בעצם רוצים לתת פה מרקם אדום, ירוק, משהו אחר. אז אני אקח את כל הגרפיקה הזאת ויעתיק אותה ויעדביק אותה על ידי קוטרול C וקוטרול F על עצמו. ואני אתן לו נגיד שחור. ניקח אותו וישלח אותו אחורה. ובעצם זה מה שקיבלנו. אפשר באמת להחליף את הצבע של שחור, נגיד לו אדום, נגיד לו צהוב, כל מה שאתם בעצם רוצים, וקיבלנו סקיצה. עד כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרטור. בתחתית הסרטון יש לכם לינק לאתר שלנו, תכנסו, צפו על סילבוס לימודי אילוסטרטור למעצבי אופנה, הכנת תיק מוצר.